תודה רבה מקרב לב ליועצת המשפטית לממשלה, עורכת הדין גלי בהרב מיארה. בביזנס שבו אני מצוי מדי יום, זה הקטע שבו מודיעים לך באוזנייה, תמשוך 10 שניות, תמשוך קצת, תמרח קצת את הזמן כדי לאפשר להביא את האורח הבא שייכנס מיד לכאן אל האולם. אנחנו כמובן נודה לכולם אם ישבו במקומותיהם, ואנחנו נקבל איתות ונקבל מיד לכאן את האורח הבא, אורח הכבוד של הכנס הזה, של הוועידה הזאת, ראש הממשלה. מיד הוא ייכנס ואנחנו נכריז על בואו ונאזין לדבריו. זה ייקח בדיוק 10 שניות. גבירותיי ורבותיי, ראש הממשלה מר יאיר לפיד. שלום לכם. תודה רבה. שלום לכם. שבו בבקשה. אני רוצה לדבר איתכם היום על ההתקפה על בתי המשפט, כי זה הנושא המרכזי. זוהי ועידת המשפט, והעולם המשפטי נמצא תחת התקפה שמטרתה לפרק אותו ולהרוס אותו. כששופט נכנס לבית המשפט, אנשים קמים. הם לא מתיישבים עד שהוא מתיישב. אין שום חוק שמחייב אותם לעשות את זה. זה לא מופיע אפילו בתקנות האתיקה של לשכת עורכי הדין. הם קמים מתוך כבוד לבית המשפט ומתוך כבוד למדינת ישראל. דווקא שם, דווקא בהיכל החוק, הדבר הראשון שעושים בתחילת כל משפט לא מעוגן בחוק. אנשים קמים כי בלי כבוד לבית המשפט, בלי כבוד לרעיון שיש מי שמגדיר מה מותר ומה אסור, מה חוקי ומה לא חוקי, המוסד החברתי הקרוי מדינה לא יחזיק מעמד. זה מה שמנסים לרסק עכשיו. את הכבוד שרוכש כל אזרח לבית המשפט. בעבר ממשלות נפלו כשטנקים הסתערו על 3 מקומות, על הפרלמנט, על תחנת הטלוויזיה ועל בית המשפט. בעולם שבו אנחנו חיים היום, דמוקרטיות לא נופלות. הן מורעלות. הן מתכרסמות מבפנים. מי שרוצה להתנכל למערכת המשפטית יודע שהצעד הראשון הוא לגרום לכך שהציבור יאבד את הכבוד כלפי המערכת. אין לי בעיה עם ביקורת על המערכת. אין לי בעיה עם הטענה שהמערכת זקוקה לרפורמות. אני שותף לחלק גדול מהטענות כלפי האקטיביזם השיפוטי, אבל אל תטעו, זה לא מה שקורה עכשיו. מה שקורה עכשיו הוא שאנשים שרוצים לפגוע בבית המשפט מסיבות אישיות, מנצלים לרעה את הצורך לתקן את המערכת. עושים שימוש מסוכן בכל הרפורמות שאנחנו צריכים לעשות. ויש רפורמות שצריך לעשות. תמכתי, אני עדיין תומך, בחיזוק מוסד המבקר הפנימי בפרקליטות. תמכתי והכנסנו את זה להסכמים הקואליציוניים, בפיצול מוסד היועץ המשפטי וחיזוק התביעה הכללית. אנחנו נעשה את זה, אבל רק אחרי שנדע שזה לא הופך לכלי כדי להציל נאשמים רבי השפעה ממשפטם. אני סבור שבית המשפט העליון לא צריך להתערב בחוקי יסוד, אלא בהרכב מורחב ומיוחד, ורק בתנאי שיש סתירה בינם לבין חוקי יסוד אחרים. כל המהלך הזה צריך להתחיל בשינוי חוק יסוד החקיקה, הוא יכלול את מה שנקרא פסגת ההתגברות, כל עוד מדובר ברוב של 70 ח"כים, שמתוכם לפחות 10 מהאופוזיציה. ואני תומך נלהב בהעלאה של עונשי המינימום. זה חלק מהתוכנית שלנו להביא חוק וסדר לרחובות ישראל. המערכת המשפטית לא תמיד אוהבת את זה, מפני שמדובר בצמצום שיקול הדעת של שופטים, אבל המערכת המשפטית לא יכולה להתעלם מהמציאות. המציאות היא שהאלימות ברחובות שלנו הפכה לאיום אסטרטגי על הביטחון הלאומי.
אנחנו צריכים לגייס עוד 5,000 שוטרים, עוד 26 פלוגות מג"ב, עוד 30,000 אנשי משמר ישראלי, ואנחנו צריכים שהעבריינים ידעו שבתי הכלא שלנו הם לא דלת מסתובבת. עונשי מינימום מחמירים הם חלק מאכיפת החוק. יותר מדי פעמים אנשים נכנסו לבית המשפט להישפט על עבירות אלימות חמורות, על אונס, על אלימות במשפחה, על התפרעות לאומנית ועבריינות בכביש, ויצאו עם עונשים קלים, לפעמים מגוחכים. כל התיקונים האלה במערכת צריכים להיעשות. הם רק צריכים להיעשות בחרדת קודש. מתוך הבנה שאנחנו עוסקים במערכת שבלעדיה המדינה לא יכולה לתפקד. זה לא מה שקורה עכשיו. מה שאנחנו עצרנו לא היה ניסיון לבנות, אלא ניסיון להרוס. ההתקפות על בית המשפט הן לא מתוך רצון לתקן את המערכת מבפנים, אלא לרסק אותה מבחוץ. כשראש ממשלה בישראל עומד על מדרגות בית המשפט, מוקף בשריו ואומר, גורמים במשטרה, בפרקליטות ובתקשורת מנסים לבצע הפיכה שלטונית בניגוד לרצון העם, מה אמור העם להבין שמצפים ממנו לעשות? מה אמור העם להבין שמצפים ממנו לעשות כשיריב לוין, מספר אחד ברשימת הליכוד לכנסת, מכנה את שופטי העליון קומץ של שישה אנשים המתכסים בגלימת המשפט כדי לבצע הפיכה שלטונית? מה אמור העם להבין כשבצלאל סמוטריץ', ראש המפלגה הגדולה בגוש נתניהו, אומר, הפתרון הוא פשוט, לא לציית לבית המשפט? מה אמור העם להבין כשדודי אמסלם מועמד לשר משפטים, ואל תחשבו לרגע שהמועמדות הזו היא לא רצינית, אומר שנשיאת בית המשפט העליון היא שיקורה, והשופטים שתמכו בה, ואני מתנצל בפניכם על הציטוט הזה, הם ברמת הליקוק הכי גבוהה שיש, עשו לך פוליש על כל הרגליים. אז כן, יש מקום לרפורמות במערכת המשפט, אבל לא שהחבורה הזאת תעשה אותה, לא עם הכוונות האלה ולא מהסיבות האלה. אנחנו מדחיקים את העובדה שכל הדברים האלה נאמרו ברצינות גמורה. זו לא רק בריונות, זה לא רק נאשם שמנסה לחמוק מאשמתו, זו תוכנית עבודה. היא אפילו לא מוסתרת. הם אומרים את זה בגלוי. בשלב ראשון הם כבר בעיצומו של תהליך ההרס של הכבוד שרוכש הציבור למערכת המשפט. בשלב השני הם יהרסו את מערכת המשפט. וזה עובד להם. כמו שעובדת כל תיאוריית קונספירציה, היא תמיד מבוססת. כל תיאוריית קונספירציה מבוססת על איזו אמת גרעינית שסביבה בונים את השקרים והתסריטים המופרכים. האמת הגרעינית היא שמערכת המשפט זקוקה לרפורמה. הרפורמה הזאת צריכה להיות זהירה, חכמה, יסודית, אחראית ורצינית. היא צריכה להתבצע בדיאלוג בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת. השקרים לא מקדמים את הרפורמה הזו, זה הפוך. הם לא מאפשרים לנו להתחיל אותה. לא כשהיא משרתת את הניסיון לבטל כתבי אישום, לא כשהיא חלק מהניסיון לערער את האמון של האזרחים במערכת. בפעם הראשונה ששמענו את תיאוריית הקונספירציה צחקנו, כי זה היה רעיון מגוחך, שיועץ משפטי לממשלה דתי מהימין, מפכ"ל דתי מהימין, פרקליט מדינה מהימין, שאת כולם מינה נתניהו באופן אישי, גייסו מאות שוטרים ופרקליטים שכולם היו שותפים לאיזו מזימה סודית להפיל בדיוק את אותו נתניהו. ובפעם השנייה גם צחקנו. אבל בפעם השלישית פחות. ובפעם ה-300 הבנו שיש יותר מדי אנשים שמקשיבים לזה. ובפעם ה-3,000 הם כבר מאמינים לזה. כי ככה עובד קמפיין ממומן, מתוזמר, שנועד להנדס את התודעה של מדינה שלמה. אנחנו נגן על בית המשפט. אנחנו נגן על מערכת המשפט. אנחנו לא עיוורים לפגמיה, אבל קודם נוודא שהיא בטוחה ממבקשי רעתה. המערכת שאלה לדיון מעמיק בצורך לשינוי, אבל השינוי הזה צריך לשרת את המדינה, לא את מי שמנסה להרוס אותה מסיבות אישיות. תודה רבה לכם.